שלום לכולם, הגעתי לערוץ טום דה פיסי גיימר. היום אני אראה לכם את המשחק סליפי דוקס, חלק שני. כבר הראיתי לכם את החלק הראשון, עכשיו אני אראה לכם את החלק השני של המשחק. זה בין המשחקים הקשים ביותר, אמרתי לכם כבר. כן, זה משחק באמת קשה. זה בין החלקים והשלב בין הכי קשים ביותר במשחק, אז באמת... הצלילים האלה מופיעים הרבה במשחק, הקינג הזה. זה אזהרה, הצלילים האלה שאתם שומעים, זה אזהרה. מזהירים אותך. זה החלק די קשה במשחק. סכין. עכשיו אני אעשה תרגיל שמאוד קשה לעשות. אתם לוחצים על כמה כפתורים. אוי, מה הוא עושה? מה הוא עושה? זה קשה הדבר הזה. אני אקח את האקדח. זה מאוד קשה. אתם יכולים גם להוריד את הדמו מסטים, אמרתי לכם, זה עם שלוש חלקים, זה שלוש שלבים, זה לא צחוק הדבר הזה למשחק הזה במיוחד. באמת לא צחוק. אז זהו להיום. נתראה בסרטון הבא, להתראות.